מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים עם הפאזל הזה. בוא נראה. איפה למטה צריך לעשות רפסודה. פה צריך לעשות רפסודה. וצריך לעשות רפסודה שם על האבן. צריך איכשהו לגרור את העץ הזה. אתה רואה, כך הוא לא מצליח. אז אוקיי, צריך מפה לפה. ואז את זה, משהו פה צריך לעשות. לא, רק לפה, ככה, ככה, ומה זה נותנים? ככה, עכשיו עוד מעט נגרור אותו. זה לכאן, אופה, הנה, יופי, ככה. ככה, אז זה לפה. למה הפלת את זה, אהבל? עכשיו צריך לבוא מהצד השני להזיז את זה. לא, צריך לגרור, צריך להביא אותו לכאן. ואז לפשוח אותו לפה, מצוין, ואז את הדבר הזה לכאן, כן. ראית? קטלני. זה, אוקיי. לא. סוף סוף רפסודה, קטלני. יאללה. וואו, בוא'נה, חשבתי זה יותר מדי קשה. זה טלפורט. טלפורט לפה, מה זה נתן לי שבאתי לכאן? צריך להזיז את העץ איכשהו. מכאן... הסתכלתי בהגדרות שם, לא בהגדרות, בהתחלה שאתה בא לשחק, עברתי כולה 16%, 16% מהמפה הענקית הזאת. למה הלכת לשם? 16%, 16% זה פשוט כלום. לאן צריך לפה ללכת? נגיד לפה. זה כל מיני הסברים על מה זה היה, זה מה היה, מים, שתו פה כל האלה שתו פה מים, זה עצים חדשים, לא? לא. שתו פה מים כל האנשים והכל היה בסדר איתם, זה לכאן. זה, רגע. זה, לגלגל אותו לפה, למעיין הזה. להרים אותו. ככה, נגיד. ומה זה נתן לי? לא נתן לי כלום, נכון? כלום. איך צריך להזיז אותו לצד השני? איך עושים את זה? צריך להזיז אותו לשם. לא נתן לי כלום. אז לא צריך לפה להפיל את העץ. אם אני מפיל אותו לפה, לא נותן לי כלום. אם אני מפיל אותו לפה, כן נותן. אני צריך להפיל אותו לצד השני. אם אני מפיל אותו ככה, ואז אני גורר אותו לשם, לא ייתן לי שום דבר. לא ייתן לי כלום. הדרך היחידה זה רק לפה. תעזוב את זה כל שנייה, מה זה מעניין אותך? אתה גם ככה לא מבין מה רשום שם, מה זה משנה? לפה, לפה, נגיד, לפה, כן, פה אבל כל הקטע שפה אני לא יכול להרים אותו, זה הבעיה. צריך איכשהו כך לבוא מסביב, ואז לעשות ככה, כן, זה אפשרי. מוזר. למה זה לא עובד? זה לא נותן לי כלום. אני צריך איכשהו להגיע למצב הזה שאני פה. איך אני מגיע למצב הזה שאני פה? לא יודע. כן, בקיצור. בקיצור עם הדבר הזה. עכשיו זה לכאן. אי אפשר לעבור, נכון? כן, מצוין. זה לכאן. ככה אני לא יכול להרים אותו. פה הוא ילך לשם, לא. בוא'נה, זה ממש קשה, חבל הזמן. זה ממש קשה. ככה זה לא נותן לי כלום. רק לכאן. ככה, נגיד, מרים אותו, נגיד, וזה לא נותן לי גם כלום. בוא'נה, זה קשה, רצח. זה מאוד קשה. מה זה הדבר הזה? למה זה כל כך מסובך? מה זה, כאילו, למשחק רק לחכמים? הנה, ככה. בוא'נה, זה משחק רק לחכמים, אני אומר לך. מה זה, תפוח. מה זה? קצור חרטה, זה ציור של מישהו נראה לי, משהו כזה. זה לכאן.
זה לכאן, וואו, בוא נה, זה מסובך כל כך. צריך את העץ לפה, לא. להפיל את העץ לפה, לא. להפיל את העץ לפה, לא. צריך איכשהו לעבור משם, אני לא יכול לעבור. אתה רואה? אני לא יכול לעבור. אני צריך להפיל את העץ לשם. אני לא יכול לעבור, אבל. ואם אני אעשה ככה? לא ייתן כלום. בוא'נה, זה משחק רק לחכמים, אני אשבע לך. זה משחק רק לחכמים. אולי יש פה מקומות שאתה לא יכול לעבור? אולי יש מקומות שאתה לא יכול פשוט להגיע לשם, העץ הזה סתם עומד שם? יכול להיות. עכשיו להרים אותו. לא זה. אבל אני לא יכול לעבור עכשיו, איך תקיתכם? אני לא יכול לעבור. פה צריך לעשות רפסודה, נראה לי. וואו, זה כל כך קשה, זה מטורף פשוט. זה כל כך קשה, זה פשוט מטורף. נשבע לך, זה כל כך קשה, זה פשוט פסיכי. בוא, איך אני מביא את הדבר הזה לשם? איך אני מביא את הבול עץ המאפן הזה לשם? איך, אי אפשר, אי אפשר להעביר אותו, אי אפשר, זה לא הגיוני. לא נותן כלום. איך אני מצליח להעביר אותו? אי אפשר להעביר אותו. זה בסדר, זה רק את זה אפשר. איך אני מעביר את זה? את זה אי אפשר להעביר. אי אפשר פשוט. וואו. לשם אני לא יכול להגיע. אין, פה אני תקוע, זהו. אני תקוע פה. לפה אני יכול לעבור, נו, נגיד, לא ככה. לפה למשל אני כן יכול לעבור. לפה אני כן יכול לעבור למשל, אוקיי. פה אני תקוע, אני לא יכול לעבור לצד השני, כי אין לי שמץ של מושג איך עושים את זה, כי צריך להפיל את העץ בכזה זווית כזאת, היא נכונה שפשוט אפשר להשתגע. לצד הזה אי אפשר, אוקיי, בוא נלך לצד הזה. לצד הזה, ואז מה זה נותן לי? שום דבר. אם אני מביא אותו לפה זה כלום, אם אני עושה ככה זה שום דבר. הלאה, לצד הזה אי אפשר. זהו, אין יותר צדדים. אין יותר צדדים. אין יותר צדדים. איך אני עובר לצד, למטה אי אפשר. אין יותר צדדים. מפה אני לא יכול, מפה אני לא יכול, נו, מה עושים? מה עושים? פה גם מה עושים? פה איך מעבירים את האבן לשם, את הבול עץ, איך מעבירים את הבול עץ לשם, איך? אז הקומבינות האלה. ככה, נגיד. לא, זה נראה לי זה יותר פשוט. זה לפה וזה לפה, לא? לא, פה אני לא יכול להזיז. פה אני לא יכול להזיז. זה ככה. זה לכאן, כי אין לי ברירה אחרת. זה לכאן, לא. זה לכאן, אבל אני לא יכול להיכנס לשם. זה לכאן, אבל אני גם לא יכול להיכנס לשם. אולי ככה. ומה זה נותן? שום דבר. אוי, באמת, זה רק לחכמולוגים, אחי, המשחק הזה רק לחכמולוגים, רק לחכמולוגים, כאילו, אתה רציני, רק לחכמולוגים, איך אני עובר את זה? אי אפשר לעבור את זה, זה לא הגיוני. זה פשוט בלתי אפשרי הדבר הזה. אולי צריך להביא את האבן לשם? לא. מה אתה רוצה אז שאני אעשה? אין, מה הוא רוצה שאני אעשה? את האבן, את הבול עץ הזה, אין לי שמץ של מושג איך עושים אותו. פה גם אין לי שמץ של מושג איך מעבירים את הבול עץ לשם, לאי השני, לאי ההוא, כי זה גם בלתי אפשרי. אם אתה עושה ככה למשל, ועושה ככה, אתה לא עושה כלום. אם אתה עושה לפה ומביא אותו לפה למשל, אתה בא ככה, זה בסדר, אבל אתה צריך איכשהו להיכנס מסביב, אתה לא יכול להיכנס מסביב, בלתי אפשרי. אז מה עושים? מה אפשר עוד לעשות פה? למה זה כל כך קשה? הנה, נראה לי משהו קלטתי. משהו קלטתי פה. הנה, בוא נראה, זה כל כך קשה, זה מסורבל רצח. זה מסורבל אחו שילינג. יותר מדי, אחי, זה ממש ממש קשה, וואו, פה מה עושים? פה? אתה מסתלבט? מה צריך לעשות פה? רפסודה?
וואו, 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 מה קורה פה? מה עוד צריך לעשות? שמע, זה מטורף המשחק הזה. בחיים שלי לא שיחקתי במשחק כזה קשה. ומה זה נתן לי שבאתי לכאן? אני צריך בטח לעבור לצד ההוא, ואז אני פותח את הזה. איך מזיזים את זה עכשיו, לא? נגיד לשם. מה זה נתן לי? שום דבר. זה כל כך קשה. זה אוכל לך את הראש. המשחק הזה פשוט אוכל לך את המוח. אוכל לך את המוח. פשוט שותה לך את כל המיץ של המוח. פשוט שותה לך את כל המיץ של המוח. מה אתה רוצה שאני אעשה פה עכשיו? איך? איך לעבור את זה? צריך לשבת פה, אומר לך, חצי שעה רק להבין את ה... איך זה עובד? הוא קופץ גם על העצים, הנה ככה, ולעשות גשר כאילו? הנה, זה למשל, ועכשיו זה לפה. שמע, אתה צריך להיות פשוט גאון, לפתור את הדברים האלה, צריך להיות גאון. ומה זה נתן לי שבאתי פה את הקיצור דרך המאפן הזה? מה זה נתן לי הקיצור דרך הזה? מה זה נתן לי בדיוק? בדיוק מה זה נתן לי? גם ככה פה אני אוכל אותה. פה אני אוכל אותה, וגם פה אני אוכל אותה. איך מזיזים את העץ המאפן הזה? יותר, זה יותר מדי מציק המשחק, נשבע לך. הוא מאוד קשה. יש פה פעולות לא הגיוניות בכלל. אתה צריך ממש, לא יודע, לחשב את זה, לעשות 50 צעדים קדימה בשביל להבין מה אתה צריך לעשות בכלל. צריך איכשהו הנה, אתה, עכשיו אני ככה, ואז אני עושה את הקיצור דרך, ואז אני יכול להזיז את הדבר הזה, הבנתי. יאללה, לך כבר. אתה מבין? כל הקיצור הדרך הזה בשביל להזיז את הבול אס למפאי. יופי, תודה רבה באמת. פה צריך לעשות רפסודה, זה בטוח. אם יש לך את האבן הזאת, צריך לעשות פה רפסודה. זה לפה, זה לפה בטוח. ואתה, איך מביאים אותך לשם, תגיד לי. ככה. ככה, לא. איך? לשם נגיד? ככה. כן, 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 לפה. לא. וואו, זה קשה רצח. מאוד קשה. או, ברוך השם, וואו. שם למעלה אין לי מושג, שם ממש קשה, אולי צריך מסביב לבוא איכשהו, משהו כזה לעשות, בשביל להגיע לשם, זה פשוט, מה זה הדבר המסובב הזה? חרטה. מה זה העץ הענק הזה? העץ הענק הזה בטח צריך לבוא לשם? לא. העץ הענק הזה צריך להביא אותו לשם. העץ הענק נראה לי צריך להביא אותו פה למטה. ואז משם אתה יכול לעבור לשם, אם אני לא טועה. או שלא יודע, משהו כזה. זה מה זה נותן לי שזה נופל ככה? לא נותן לי כלום. זה לפה נגיד. זה לא נותן לי כלום. צריך להזיז אותו נראה לי קצת או שלא. זה קשה. שמע, זה קשה. זה קשה ברמות שאתה פשוט לא מבין מה אתה צריך לעשות. זה פשוט מטורף. מה זה זה? אתה צריך לשבת פה ממש הרבה זמן בשביל לעשות את כל הפעולות שאפשר לעשות בשביל להבין בכלל מה אתה צריך לעשות פה, אתה מבין? זה כל הקטע פה במשחק הדפוק הזה. זה משחק ממש קשה, ממש קשה, ממש ממש. בחיים לא שיחקתי משחק כזה קשה. אבל לאן צריך להביא את הבול עץ הגדול? לאן צריך להביא את הבול עץ הגדול הזה? לאן צריך להביא את הבול עץ הגדול? לאן? לפה? לשם? לאן? לכאן? למה? מה זה נותן? אתה מבין? כל הקטע פה שאתה לא מבין מה צריך לעשות פה. אולי לשם צריך, אולי לפה צריך להביא את הבולץ הזה? אם אני בא לכאן למשל, מפיל את זה, ופה צריך להביא את הבולץ עכשיו לשם? למשל ככה?
כן, אתה יודע, אתה צריך לדחוף אותו לפה עכשיו. יופי, זה הקיצור דרך. תמיד אתה צריך להבין בכלל את הסיטואציה פה. אוי, איזה משחק קשה. איזה משחק קשה. איזה משחק קשה. פה מה, לאן? עכשיו יש לך פה שתי אופציות. או להביא אותו למטה, או להביא אותו לשם. לאן צריך להביא את הבולץ? יכול להיות שלמטה צריך לדחוף אותם. לא בטוח בכלל. ו? לא טוב. איך אני מוציא את הבולט שם הגבוה הזה? איך אני מוציא את ההוא שם שתקוע בקיר? איך? אין, הוא ישר נופל למים. איך אני מוציא אותו? איך? היי, איך תקיטם? מי עשה את המשחק הדפוק הזה? צריך לשבור לו את... מי שעשה את המשחק הזה נשבע לך, צריך לשבור לו את הפנים. צריך פשוט לשבור לו את הפנים. איך הוא עושה דבר כזה? אי אפשר לשחק בזה. מה זה? צריך להיות פה גאון. יכול להיות שצריך לעשות רפסודה פה בכלל, כאילו, עם ה... עם האבן הזאת, ואז הוא שולח אותך לשם, ואולי צריך להביא את זה למטה, אולי צריך להביא את זה לשם. מאיפה אני צריך לנחש? איך צריך לעשות את זה? מה צריך לעשות? אם יש את האבן החומה הזאת, נראה לי, צריך לעשות פה אולי רפסודה, לא יודע. כי הוא צריך, בשביל לעוף לצד השני, הוא צריך איזה משהו שידחוף את עצמו עם הידיים. אז רוב הסיכויים שזה זה זה זה, אבל איך מביאים את האבן לשם? ככה, כאילו? נראה לי ככה. כן, אבל מה אני עושה פה למטה? איך אני מגיע לאי למטה? נו, דחוף את עצמך, אהבל. איך אני מגיע לאי למטה, אבל מה? למה הוא ישר הלך לשם? אי חדש. דולרים. וואו, מה זה כל העצים האלה עכשיו? מה הרעש? הנה, מתחילים. מתחילים עם החרטות. מתחילים עם החרטות. אתה, לאן אתה הולך? לא בטוח. לא בטוח בכלל במה שאני עושה. אני אשבע לך, לא בטוח בכלל במה שאני עושה. זה אולי לכאן? ו? הדביל הזה לא יכול לקפוץ. לא יכול לקפוץ שתי מטר, הוא לא יכול לקפוץ. צריך להביא את זה לשם, זה בטוח. וואו, אתה צריך, שמע, אני אומר, תכלס, אתה צריך פה לשבת ולעשות פה חישובים, שינים חישובים בשביל להבין שצריך לעשות חיבור של שתי הקרשים האלה. זה משהו מטורף, זה משחק מאוד, מאוד קשה, מאוד קשה. הנה, פה. אתה צריך לשבת ופשוט להבין מה אתה צריך לעשות ולאן אתה צריך להביא את הקרשים האלה, לאן, לקרוסלה הזאת, מה זה הדבר הזה? רוב הסיכויים שזה לפה איפשהו מביאים. אתה מבין איך אתה מביא אותם עכשיו? אתה צריך ממש לשבת להנדס, זה לוקח הרבה זמן, זה משהו מטורף. הרבה זמן להבין בכלל לאן צריך להביא את הקרשים האלה, זה דבר ראשון. אחר כך איך לחבר אותם, מה לחבר, איפה לחבר, הנה פה, תראה. זה ייקח עכשיו שעה, אני אומר לך, שעה אני יכול לשבת פה ובסופו של דבר זה כל כך פשוט. שעה. עוד פעם האבן הזאת, אולי צריך לעשות עוד רפסודה עכשיו? אולי צריך לעשות פה עוד רפסודה? זה מבלבל אותך, האבנים האלה. כל פעם שיש אבן, צריך להביא את הקרשים קרובים לאבן הזאת. זה בטוח עכשיו, אני מחווה. חשבתי שצריך להביא את הקרשים לצד השני, בכלל, תבין, למה שיש שם, לא יודע מה זה, הקרוסלה הזאת שמסתובבת שם, הנה, אתה רואה? בבקשה, פה זה נכנס בול. וזה, אחרי זה לקח לי, אני מחווה, זה לוקח לך פחות איזה 10 דקות. 15 דקות, להבין בכלל לאן אתה צריך להגיע, אתה מבין? זה כל הקטע במשחק הזה, קשה רצח. תראה, אני כבר יושב כמעט 40 דקות, מתוך 40 דקות האלה אולי 10 דקות, 15 דקות, זה נטו משחק, כל השאר הזה פשוט להבין לאן אתה צריך להגיע. הנה, שם יש עוד אבן, צריך עוד פעם לעשות רפסודה, פה יש עוד אבן, עוד רפסודה צריך לעשות, או מה? איך זה עובד?
וואי, אתה רציני? לא ככה, לא ככה. זה להרים אותו. אין לי ראש למשחק הזה, נשבע לך, אין לי ראש למשחק הזה. הוא יותר מדי מסובך, הוא יותר מדי מסובך, ממש מסובך, הוא ממש מסובך, ממש ממש מסובך, ממש מסובך. מאוד מסובך, מאוד מסובך. ומה זה כל הקיצור הדרך האלה, הזזל? פה צריך לעשות רפסודה, הנה. ומה זה נותן לי? בקיצור, זהו המשחק הזה, אחי, באמת. אין לי כוח לאל, זה מאוד, מאוד קשה. זה מאוד, מאוד, מאוד הכי קשה. זה צריך פשוט לשבת פה שעות על גבי שעות בשביל להבין לאן צריך להביא בכלל את העצים. אתה מבין? ברגע שאתה מבין לאן אתה צריך להביא את העצים, אתה צריך להבין איך אתה מביא את העצים לשם, זה מאוד קשה. זהו, עד לפה עם המשחק הדפוק הזה בקיצור. לא מומלץ, אחי, באמת, לא מומלץ. מי שבאמת חושב שהוא חכמולוג ברמות מטורפות ויש לו מיליון זמן פנוי, אז כן, שיקנה את המשחק הזה. מי שלא, שלא יתקרב אליו. נתראה במשחקים הבאים, וזהו זה.